תזכירי לי מה אמרת על הבגדים האלו בפעם הראשונה שנפגשנו. שהם מהממים, לא? אז איפה העץ הזה? זה אחד משני אלה, נראה לי. הוא לא אמר לך איזה מהם? טוב, זה תחפרי פה, אני אחפור שם. תחרות? למה לא? מי זה היה? סתם. אילנה. היא הכינה שניצלים לילדים. איזה מותיקי.